המשחק, הפועל תל אביב באדום תתקוף את השער שמשמאל. מספר 10 הוא מוריס ז'אנו, עם הכדור עכשיו סיני להתקפה הראשונה של הפועל תל אביב. כדור חופשי להפועל. הכדור כבר בדרך, הנה מוריס ז'אנו, ביתה טובה, ושער! כך צריך משחק גדול להיפתח. מוריס ז'אנו, שער מספר 4 העונה. ואיזה שער זה היה! התקפה נפלאה של הפועל תל אביב, הכדור החופשי שוחרר אל ז'אנו, הוא בא מהר, חזק, רגל ימין, והכדור עבר את סוויסה, והניע את הרשת לאחור, שער טוב ו-1-0. עובדיה בן יצחק בא עכשיו לבקש מיחבס לנוע קצת לאחור. כדור קצר, מוימן, שער! יוצא מן הכלל! עכשיו תורם של הצהובים שחורים לשמוח. שני הוותיקים של ביתר ירושלים, מלמיליאן ונוימן, איזה שיתוף פעולה. דני נוימן כובש את שערו השלישי העונה בנגיחה יוצאת מן הכלל. את ההתקפה שמאלה, עכשיו מלמיליאן. יש שם חיבוקים, יש שם חיבוקים ויש שם עבירה, וביתת עומשים. ביתת עומשים לביתר, עבירה של יוסי זנה על אלי אוחנה. הרי בג'רנו יש אינסטינקטים טובים, השאלה אם יצליח לעצור את הכדור של מלמיליאן, יש לו בעיטה חזקה ומכוונת. מלמיליאן אל הכדור. בפנים! 2-1! 2-1 לביתר ירושלים, הוא עם מלמיליאן שבישל את השער הראשון, כובש את השני. יש לו את נוימן, אוחנה וצפניה שמחכים לכדור. הכדור הזה מיועד לצפניה והיה שם אקוויז. מלחמה קשה, אבי כהן בא וזכה בכדור. אוחנה מחכה לכדור הרוחב, אל אוחנה, משאיר אותו, שער! חנן אזולאי! חנן אזולאי נותן לביתה ירושלים יתרון של 3-1. שער מספר 4. רק סיני מנסה להפריע למלמיליאן. הכדור לעבר השער, עבר ז'רנו תפס. מציפה לכדור מ-30 מטר לעבר השער. טובה, טוק, לא בנבדל, והכדור של שבתאי לוי מול השער, בחוץ. מדייק במסירה אל מלמיליאן. מסירה למסירה כולה יפה עם אוחנה. מלמיליאן קצת מכוסה עכשיו. מריץ את מוימן שמאלה, כדור רוחב, אוחנה נוגח, וצפניה איחר אל הכדור. עכשיו אין נבדל, רמלר בא אל הכדור, בעמוד, ולחוץ. עם בן ארוש. עבר את בן ארוש. זה מצב מסוכן. כדור יפה, ושבתאי לוי מחמיץ. עוד הזדמנות, כן! מוריס ז'אנו. 3-2.